97. Shalom, ani Beth. Efo ha'ish omed? Al sifat hanahar. Ma ya'ase? Ya'avor et hanahar. Revor. מה תעשה הנערה המצרית? תעבור אל עבר הנהר. תעבור אל עבר הנהר. אעבור אל העבר. מה יעשה הילד? ייקח כלי. ועתה מה יעשה? יעבוד. יעבוד את האדמה. יעבוד. הוא יעבור, והוא יעבוד. יעבור, יעבוד. מה תעשה הנערה? תשתה מים, תשתה מים. אשתה מים. אחת, שתיים, שלוש. פעלים, שלוש ה. פעלים, שלוש ה. קטל, ויקטול, יקטול. היה, ויהי, יחיה. Haya Vayahi Yichye Asa Vayas Yase Ala Vayal Yale Bana Vayiven ויבן, יבנה, יבנה. קטל, יש ה. ויקטול, אין ה. אין ה. יקטול, יש ה. יש ה. שתה, וישת, ישתה. בכה, ויבק, יבכה. ראה, ויר, יראה. היכה, ויח. יעקה. השתחווה. וישתחו. ישתחווה. קטל. יש ה. אה. אה. ויקטול. אין ה. יקטול. יש ה.
E. E. Ma ya'ase ha'ish? Yishte ma'im. Eshte ma'im. Ma ya'ase Avram? Yivne mizbeach. Yivne mizbeach. Ma ya'ase ha'ish? Ya'ale el ha'ir. Ya'ale el ha'ir. Ma ya'ase ha'ish? Yishte ya'in. Eshte ya'in. Ha'ish rats bamidbar. Ma yir'eh? Arba'a farashim yir'eh. Arba'a farashim. Ha'ish ro'eh ארבעה פרשים. מה יעשה הגיבור? יעלה ומעלות או יכה את אויבו? לא יכה את אויבו, כי יעלה ומעלות. אעלה ומעלות. Yiqtol b'shi'ur 37. Yiqtol b'shi'ur 37. Vayedaber Yahweh el David lemor, Shlomo yihye shem bincha. Yihye. Ze Yiqtol. Yihye. Yiqtol. Hu yivne vayit lishmi. Yivne. Ze Yiqtol. Yivne. Vehu yihye li leven. Va'ani lo le'av. Ahat, shetaim, shalosh. Shetaim vav. Pe'alim shetaim vav. O shetaim yod. Kam vayakom. Yakum. Shav vayashov. Yashuv. Nas vayanos. Yanus. Met. Vayamot. Yamut. Sam. Vayasem. Yasim. Yakum. Yashuv. Yanus. Yamut. Yasim. Ha'ish shochev al hagag yomam. Ma ya'ase? Yakum. Yakum me'al mishkavo. Akum. Ma ya'ase ha'ish? Ya'ale. Ya'ale va'derech. Ya'ale.
ועתה מה יעשה? ישוב. אשוב. יקטול בשיעור 72. יקטול בשיעור 72. ותלכנה בדרך משדה מואב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי חלותיה, לכנה שובנה, אישה לבית אמה. ותשק להן. ותישנה קולן, ותבכנה. ותאמרנה לה, כי איתך נשוב לעמך. כי איתך נשוב לעמך. נשוב יקטול. נשוב, אנחנו נשוב. יקטול. אחת יוד. פעלים אחת יוד. והלך. הלך וילך. ילך. ישב וישב. ישב. ירד וירד. ירד. ידע וידע. ידע. ילדה ותלד. תלד. תלד. ילך, ישב, ירד, ידע, תלד. מה תעשה האישה? תעלה או תרד. תרד. לא תעלה. כי תרד. מה תעשה האישה? תעלה או תרד. תעלה. לא תרד. כי תעלה. מה יעשה הילד? ישב על האבן או יבוא אל הבית. לא ישב על האבן. כי יבוא אל הבית. יבוא אל הבית. אבוא הביתה. ועתה מה יעשה? ישב על המיטה או יעלה במעלות. לא ישב על המיטה כי יעלה במעלות. אעלה. הילד על גג הבית. אנה ילך? אנה ילך? האל השולחן ילך? אל השולחן לא ילך. אל השולחן לא ילך.
מה יעשה האיש? היעלה אם ירד. היעלה אם ירד. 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 ארד. ואתה מה יעשה? הירד עוד אם יעלה. הירד עוד אם יעלה. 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 ארלה הגגה. ואתה מה יעשה? היבוא אל הבית אם ישכב על הגג. היבוא אל הבית אם ישכב על הגג. ישכב על הגג. אשכב. האיש עומד על הגג. מה יעשה? הירד מעל הגג? אם ישוב אל משכבו. הירד מעל הגג? אם ישוב אל משכבו. ירד מעל הגג. ירד. הגיבור רץ בדרך. הוא עולה אל ראש ההר. מה יראה משם? מה יראה? עיר גדולה יראה. עיר גדולה יראה. מה תעשנה הנשים? מה תעשנה? תרדנה במעלות. תרדנה במעלות. נרד. מה תעשנה הנשים? תלכנה בעיר. תלכנה בעיר. נלך בעיר. מה תעשנה הנשים? מה תעשנה? תדברנה או תקומנה. לא תקומנה, כי תדברנה. נדבר. האנשים יושבים בשדה. מה יעשו? יקומו. יקומו. ואחריכן מה יעשו? ילכו. ילכו. יקומו, ואחריכן ילכו.
מה יעשו האנשים? מה יעשו? יבואו העירה או ילכו אל השדה. לא ילכו אל השדה, כי יבואו העירה. אל העיר נבוא. מה יעשו האנשים? יעלו בדרך. יעלו. נעלה. מה תעשינה הנשים? תלכנה אל פתח העיר. תשבנה תחת הזית. לא תשבנה תחת הזית, כי תלכנה אל פתח העיר. נלך העירה. שלום.